חיה יקרה, שנים רבות ליווית את תלמידינו בדרכך האישית והייחודית אל מסע מופלא וקסום בשבילי צבע וחומר, בדרך לתוכן ומשמעות. בחלל חדרך העמוס לעייפה הוטמנה הבטחה להתרחשות ועשייה, לתקשורת כנה וקרובה, בעין עין רגישה, כמו הצבר לו נראה, אך אנו ידענו סוד קסמך וכוחך. יצרת קשר טוב עם התלמידים, נתת דרור וביטוי לאישיותם ונפשם, כיוונת ועודדת כמיטב יכולתם. אמן אמיתי ילך בינינו, היית זו את. כל מבט שלך בסביבתך חשף והאיר פינה שכוחה. כל אבן וענף הפכו חומר גלם לעבודה. ולוואי והיו רבים כמוך, אזי לא היינו זקוקים לגננים ואנשי תברואה. סתם בצחוק. אישה אומנית מתריסה בבוז וצחוק כנגד השנים החולפות, ממשיכה בשלך, ותמיד היה לך קצב משלך. סתם בצחוק. מלאה בהתלהבות כילד סקרן, רוצה תערוכות על צוק מול הים, גם את בית ספרנו פיארת וקישרת את שנים רבות, עמלת וטרחת. כעת ברצוננו להודות לך, אך לא בהכרח להיפרד. נבוא לעתים לראות יצירותייך בשקיעה, וגם את זכרי לנו הרגעים היפים ושובי לבקרנו. חיה, המון תודה על שנים של תרומה לחברה ולבית הספר, וכעת נאחל אנו לך בריאות ושלווה. זה הזמן לעשות לעצמך לצד בעלך וילדייך בהוקרה בית ספר תושייה גוונים. תודה לאיריס על הכתוב. חיילה? חיילה, נציגת הפנסיונריות אסתר שלנו רוצה לברך אותך, אז אסתר בבקשה. בטח. טוב, אני לא נציגת הפנסיונריות, כנראה שתהיה כאן נציגת הפנסיונריות, אני באה לברך אותך בשם עצמי. אני רוצה להגיד שהגעתי לתושייה, זה תודות ליפעת. לא ידעתי בכלל מה עושים בתושייה, אבל הייתה חיה, וחיה הדריכה, והראתה לי דברים